שלום, שמי חיליק דרור, ואני מנכ"ל חברת עידן חדש שעוסקת בשילוט יותר מ-25 שנה. החלטנו להכין את הסרטון הזה כאות הוקרה לירון יוגב על העבודה הנפלאה שהוא עשה לנו בקידום החברה וקידום האתר של החברה. אני חייב לספר שעד לפני חודשיים, לפני שפניתי לירון, ניסיתי לפרסם ולקדם את האתר שלנו בכוחות עצמי, אבל ללא הצלחה יתרה, אפילו שעשיתי קורס קצר ב-AdWords, לא הצלחתי להפיק תועלת והוצאתי כספים. היו לי משהו כמו 2-3 פניות בחודש, שזה עלוב, יחס המרה נמוך ביותר. ואז החלטתי לפנות לבעל מקצוע, פניתי, למזלי הטוב, פניתי לירון, חברת PPC, PPC קליק, והוא התחיל לקדם את האתר שלנו ועשה עבודה מצוינת. יש לנו מאז, החודשיים האחרונים, יש לנו בין 3-7 פניות ביום עם לקוחות פוטנציאליים. אנחנו ממוקמים בגוגל בתחום, במילות המפתח, שלטים מוארים, שילוט הנצחה, שילוט לבתי כנסת, שילוט פנים. אנחנו ממוקמים בדף הראשון בגוגל, וזה פנטסטי. הוא עושה עבודה מקצועית. המחירות שלנו בחודשיים האחרונים עלו פלאים. אני פשוט גם בקושי מוצא זמן לפנות ללקוחות שפונים אליי מרוב הגשם הזה של הפניות, וזה פשוט שווה כל קליק, הייתי אומר. וירון, אני שוב פעם מודה לך, אתה עושה עבודה נפלאה, ואני ממליץ עליך בחום, גם בסרטון הזה וגם פנים אל פנים. תודה.